אנחנו נמצאים היום בשבוע הראשון של ימי השובבים. צריך לדעת שהימים האלה הם ימים קדושים מאוד. כי אנחנו קוראים בתורה על השעבוד של אבותינו במצרים ולידת משה רבנו, ואיך הקדוש ברוך הוא שולח את משה לדבר עם פרעה. צריך להבין גם מה זה יציאת מצרים, שאנחנו תמיד מזכירים אותה, שעד כדי כך בהלכה מובא בשם הגמרא שאנחנו צריכים להזכיר. במשנה כתוב, מזכירים יציאת מצרים בלילות, כך אנחנו אומרים בהגדה של פסח. והתורה הקפידה, אנחנו צריכים פעם ביום ופעם בלילה, שאנחנו מסיימים קריאת שמע בפסוק האחרון, אני אדוני אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם לאלוהים, אני אדוני אלוהיכם. צריך לדעת שאחרי שאדם הראשון חטא ואכל מעץ הדעת, פרש מאשתו ונבראו ממנו מזיקים. ולא רק זה, נשמות קדושות שהיו כלולות בו ירדו והתפזרו לעמקי הקליפה. איפה? בארץ מצרים, שהיא הארץ הכי טמאה, והיא נקראת ערוות הארץ. אני רק אספר לכם מעשה קטן שהייתי נוכח, שהיה פה נשיא מצרים ועשו איתו הסכם. אחרי זה נכנס, היה עליו השלום, אהרון אבוחצירא, נכנס אצל רבי ישראל בבא סאלי עליו השלום, ואמר לו בערבית, ואני הבנתי מה הוא אומר לו, שיש, נפתחה הדרך למצרים, ואנחנו ניסע על איזה מנהור לקברו של בבא יעקב סידנה, בבא יעקב סבא של הרב, ובבא סאלי צעק, ואמר בשום פנים ואופן לא. הוא ניסה בכל זאת לפייס אותו, להפציר בו, לבקש ממנו, ואמר לו ארץ מצרים ארץ מאה, אני לא הולך לשם. אמר לו אבל הסבא שם. אמר כן, הסבא יבוא, יהיה תחיית המתים, הוא יבוא לכאן, אנחנו לא נלך לשם. זה הבין את המשמעות מה זה ארץ מצרים. שמה היה הארץ הכי קשה. רבי אברהם אזולאי כותב שאם תיקח את כדור הארץ, תפרוס אותו למדרגות, תעשה א', ב', ג', ד', המקום הראשון הקדוש זה ארץ ישראל. תמיד עיני אדוני אלוהיך הבא מראשית השנה ועד אחרית שנה. משה רבנו כמה התחנן, כמה ביקש להיכנס לארץ. וזה המקום הראשון. אחרי בקדושה סוג ב', כל הארצות שמחוברות ביבשה לארץ ישראל, יש להם איזה משהו מעט מהקדושה של ארץ ישראל. אחריהם סוג ג', כותב רבי אברהם אזולאי, זה כל הארצות שמעבר לים, שיש ים מפסיק בינינו לבינם. אחרי זה, הכי גרוע, זה ארץ מצרים. קליפה. ערוות הארץ. ואבותינו היו שם. אנחנו, הנשמות שלנו, היו שם. ואם משה רבנו לא היה הולך, לא היה נלחם, ולא היה מתווכח עם פרעה, ולא מביא את העשר מכות, ולא הולך בשליחות השם בעקשנות, לכן הוא בהתחלה סרב. אתה רואה, תפתח את הפרשה שלנו, נקרא את זה בשבת, שמק אולי איזה 11-12 פסוקים, משה מתווכח עם הקדוש ברוך הוא, הגמרא אומרת 8 ימים הוא עמד בסירובו, והוא לא רוצה, שלח נא ביד תשלח, כי הוא ידע איזה עבודה קשה זאת, איזה משימה כבדה להוציא את עם ישראל. והם היו
חלק מהם לא רצו לצאת. עובדה שהם אמרו בסוף פרשת יקראו, יראה השם עליך וישפוט, אשר יבאשתם את רחנו בעיני פרעו ובעיני עבדיו. זאת אומרת, היה מצב חמור מאוד, וזה מה שכתוב בהגדה, שאילו להוציא הקדוש ברוך הוא את אבותינו ממצרים, עדיין אנחנו ובנינו ובני בנינו משעובדים היינו תחת יד פרעה מלך מצרים. תורה לא היינו מקבלים, בהר סיני לא היינו עומדים, חסר שלום, לא היה שם ישראל עלינו, ולא היינו יכולים לקיים מצוות, ולא היה לנו עולם הבא. אז כל מה שזכינו זה היה בעבור יציאת מצרים. ויציאת מצרים צריך להבין, זה לא רק שהיינו שעיבוד פיזי, כמו שהרבה טיפשים אומרים, שזה באנו לארץ, יש לנו דגל, יש לנו צבא, יש לנו... לא על זה. אלא על האלהות, את מי אתה עובד, הם עבדו שם עבודה זרה. הרי כשעמדו על הים, עמד המלאך המקטרג וצעק, מה אלו עובדי עבודה זרה, אף אלו עובדי עבודה זרה. זאת אומרת, לא ידעו את השם, כמו שהיום לצערנו. יש יודעים ולא יודעים, עושים עצמם לא יודעים. אז לא ידעו את השם, ולא היה תורה, לא היה כלום. לא היה לנו חכמים, תארו לכם שלנו את הרמב״ם, תארו לכם שלנו את משה רבנו ואת כל הצדיקים שהיה בכל דור ודור. אז איפה היינו אנחנו? מה היינו שווים? שום דבר כקליפת השום. לא היה לנו גמרא, לא משנה, לא תלמוד, לא תורה. אז יצאנו ממצרים, זה עד היום, זה אנחנו, הנשמות שלנו יצאו ממצרים. לכן רבותיי, אנחנו צריכים להתעורר בימים האלה הרבה. אלה ימים שבהם אנחנו קוראים בתורה עד פרשת משפטים, ולמעשה אפילו עד תרומת תצווה, ששם ניתן לנו המשכן וכליו ובגדי הכהן ואהרון הכהן וכל הדברים שיש לנו שם. להבין איזה מרגליות, איזה מתנות קיבלנו. וגם לכן הימים האלה, כל השבועות האלה, יש לנו יכולת לתקן ולכפר את העוונות שלנו, עם העוונות שעשינו כאן, בעולם הזה, בדור הזה, בגלגול הזה, עם העוונות שעשינו הנשמות, מי יודע מה היו, כמה גלגולים שעברו, מדור דור. תארו לכם, אם רבנו ארי כותב, אתן לכם רק דוגמה כדי להבין מה זה שאדם מדבר על גלגול. נחום איש גם זו, מי לא שמע עליו. היה קדוש, היה צדיק, היה רבו של רבי עקיבא. הוא היה אומר גם זו לטובה. כמה ניסים ונפלאות היה איתו. כתוב בגמרא עליו שפעם אחת באו חכמי ישראל לבקר אותו. והיה שוכב במיטה. והיה גידם בשתי ידיו, קטע בשתי רגליו, סומה בשתי עיניו, וכל גופו מלא שחין, והיה שוכב על מיטה, ורגלי המיטה היו מונחים בתוך ספלים של מים, כדי שלא יעלו מחילה, לא יעלו התולעים, שם ישמריך, לא יעלו התולעים והנמלים עליו. אז נכנסו חכמים אליו וראו אותו במצב כזה, אז באו להוציא אותו מהחדר, והחדר שהוא היה יושב היה רעוע, עומד להתפול. אמר להם, לא, תוציאו קודם את כל החפצים ואחר כך תוציאו אותו. ככה עשו. שאל אותו למה. אמר להם, כל עוד שהוא בחדר, החדר לא ייפול. תוציאו אותו, החדר ייפול. וככה היה. פינו את כל החדר, ואז כשהוציאו אותו, החדר נפל, הכל נפל. אז כל מי שהיה קורא את זה, לא יודע, מה קרה? כזה צדיק. אז שאלו אותו איך זה קרה, הוא סיפר להם. שיום אחד הוא חזר מבית חמיב. חמיב היה איש
עשיר ובעל נכסים, ואיש נדיב לב, טוב עין, ואז נתן לו מסע שלוש חמורים. אחד מלא כל מיני מאכלים משובחים, מגדנות, טעימים, בריאים, דברים שאי אפשר לתאר. השני כל מיני ינות ומשקעות שמסמחים לבבות למשך כמה שנים. והשלישי כל מיני כלים וחפצים או בגדים וכדומה, וכל מיני מה שצריכים לבית, מגבות, כל דבר שימושי לבית. והוא היה הולך, והם היו קשורים, כמובן המסעות האלה קשורים, והיה הולך, נוסע בדרך, הולך על החמור, והנה הגיע עני, היה שוכב ברצפה, ואומר, תרחם עליי, שלושה ימים הוא לא אכל, הוא הולך למות, תן לי לאכול. אז הוא אמר לו, חכה, אני אתיר את הקשרים של המסע, אני אתן לך מה שאתה רוצה. עד שהתיר, עד שזה, העני הזה מת. ואז הוא בכה. אמר, עיניו שלא חסו עליו, הסתמאו. ידיו שלא מהרו לקרוע את המסע, יגדמו. רגליו שלא רצו לטפל בו, יקטעו. ולא ראה דעתו, עד שאמר שכל גופו יהיה מלא שחין. מי שקורא את זה, אבל מה הוא השם? מה הוא השם שבא לו בדיוק אני ברגע האחרון? זה היה שעתיים קודם, זה לא היה קורה. היה עוד שעתיים. יש הרבה שאלות כאן בסיפור הזה. אבל רבותינו לא דיברו. בא הרמ"א מפנו, חי לפני 400 שנה. בנו מנחם עזריה מפנו, מקובל גדול ופוסק עצום. תראו, מרן ביביע עומר מביא אותו בלי סוף. שוט הרמה מפנו. סברה ישרה, קולע, והיה מקובל גדול עצום מאוד. והיה יודע הרבה סודות התורה. אז הוא כותב שם בספרו. דע, שנחום איש גם זו היה גלגול של נשמת לוט. ולוט היה בסדום, עם אנשי סדום, אנשי רעים וחטאים לשם מאוד. ולוט עבר מה שעבר, מי יודע למעלה כמה זמן עבר. אחרי זמן ביקש, אמר ריבונו של עולם, אני רוצה גן עדן. אני למדתי תורה עם אברהם אבינו, הוא היה דומה לו גם. פניו היה כפני אברהם. בבקשה, אבל לא בסדר, נשלח אותו לעולם הזה. יבוא בגלגול, יעמוד בניסיון, ואחר כך יקבל. אז הוא יורד, יורד בגלגול. ובא בגלגול, נחום איש גם זו. לכן בא לו בדיוק ברגע האחרון. מה היה אחר כך? הוא בא עוד פעם בגלגול, אנחנו לא יודעים, אבל כנראה בסוף שכן. בסוף הוא תוקן. אבל תראה, אתה רואה מה? צדיק שבצדיקים. נחום איש גם זו, שהדורש כל התורה כולה, יודע את כל התורה, תראה מה קרה לו, בגלל מקרה אחד. לכן האדם, לפעמים קוראים כל מיני מקרים שאנחנו לא מבינים אותם, מקרים מוזרים, דווקא אנשים צדיקים, דווקא אנשים טובים, אנשים ישרים, נפגעים, אנחנו לא יכולים לדעת חשבונות שמיים. אנחנו לא אומרים בסליחות, אבותינו חטאו ואינם, ואנחנו, עוונותיהם, סבלנו. אבל למה? הרי יש פסוק שאומר, אבות אכלו בוסר, ושיני בנים תקהנה. זאת אומרת, ועוד פסוק אחר אומר, לא ימתו אבות על בנים, ובנים לא ימתו על אבותם. איש בחטאו יומתו. אז למה אבותינו? ובבידוי שאנחנו אומרים, חטאנו, אבינו, פשענו, אנחנו ואבותינו ואנשי ביתנו. מהר"ם אלשיך במקום שואל, למה אתה מזכיר אבות? איפה יש לו? יש לו במגילת איכה, פירוש מגילת איכה, שם, תראו, בתיקון חצות, אנחנו אומרים, אבותינו חטאו ואינם ואנחנו אבותיהם סבלנו. זה פסוק באיכה, פרק ג', פרק ד', סליחה. זכור השם מהיה לנו. בוסידוס.
אז הוא אומר, מהרם אלשך, הוא בעדן מהקום. תרסי המקרופון. וואי, זה צריך מנוף. ברוך אתה, וואי, אלוהים מלך העולם שהכל נהיה בדברו. טוב, תשובה. של המצוות. כן. אז יש לכם גבי טוב, חשובה עכשיו. אז אם כן, מה זה אבותינו? אנחנו בגלגול הקודם, נקרא אבא. הגלגול הזה בן של הגלגול הקודם. זה שושלת שיורדת לכן אנחנו לא יודעים איזה גלגולים. ורבנו ארי כותב שבימים האלה אנחנו יכולים לחפר על הגלגולים הקודמים. עכשיו תדעו רבותיי, יש הרבה היום חושבים שעיקר השובבים זה אני אעשה תעני דיבור יום שלם, אני לא מזלזל בזה, זה ודאי דבר חשוב. הוא רוצה לקרוא את התהילים, לבלוע 3 ספרי תהילים ביום אחד. או יש כאלה עושים תעניות, סיגופים, אבל בואו נדבר בינינו. האם האדם שעשה תעניות הוא השתנה? האם האדם שעשה תעני דיבור אחרי זה הוא לא מדבר לשון הרע? אם היה ככה, היה עדיין. תשם אותו כתר על ראשי. אבל אנחנו רואים את המציאות, זה לא כך. בספרי, כל ספרי הקדמונים והאחרונים כתבו שעיקר ימי השובבים רבותיי, והרבה לצערנו גם אפילו אברכים של ישיבות שלומדים בכוללים. שואלים, אני יכול לצום ואני אלמד חצי יום בכולל וחצי יום אני אלך לעשות תיקון. מה תיקון? תפסיק לדבר שטויות, תפסיק. אתה תמיד חכם, אתה לומד תורה, אתה יודע. יש אולי עשרות עניינים שאדם צריך לתקן קודם שיתחיל בכלל לעשות תיקון. זה התיקון האמיתי. קודם כל צריך האדם להיזהר, יש הרבה מנהגים שאנחנו צריכים לתקן אותם. לא אומר לכם, אני אומר את זה לעצמי. קדושת בית הכנסת, אתם יודעים מה זה קדושת? אנחנו אומרים בתפילה שבליל שבת, לפניו נעבוד ביראה ופחד. אדם צריך להיכנס לבית הכנסת, נניח ידו על המזוזה, היום זה יתבטל כבר המנהג הזה, אתה לא מוצא את זה, רק אצל הזקנים. אולי יש יחידי סגולה גם, אני לא אומר חס ושלום, אתם ודאי נזהרים בזה. שם עומד ליד הפתח, שם ידו על המזוזה, ומשתחווה מול ההיכל ומנשק את המזוזה. ככה אנחנו עושים. ואומר פסוק, ואני ברוב חסדך אבוא ביתך. זה הזוהר אומר, צריך להגיד. למה? אתה מתחבר עם 3 האבות. איפה 3 האבות? ואני ברוב חסדך, אברהם, חסד אברהם, אבוא ביתך, שתחווה אל היכל קודשך, זה יעקב, ביראתך פחד יצחק. אז הנה יש לך אברהם, יצחק, יעקב, מלווים אותך בפתח של בית הכנסת, ואז אתה יושב בית הכנסת. בית הכנסת צריך להיזהר, לא לאכול ולשתות, רק מה שלצורך דחוף. שאם אני לא אשתה, יהיה ביטול תורה, לא אוכל ללמוד, לא אוכל לקרוא. וכן, לא לדבר דברי חול בבית הכנסת. זה חמור מאוד. כל הפוסקים כותבים שאם אדם מדבר דברים, אם יש בית הכנסת שבאופן קבוע יש שם אנשים מדברים דברים בטלים, אז השטן גר שם. אז במקום השכינה הקדושה, חס ושלום, במקום המלאכים הקדושים, מיכאל, גבריאל, רפאל, אוריאל, בא השטן. והשטן את מי הוא מביא? את השטנים שלו, יש לו מרכבה של שטנים. אז תאר לך מה זה. וכן אז זה הדרך, ועוד יותר, האלי הרבה כותב, סכנה להתפלל שם. עד כדי כך. לכן צריך, רבותיי, הדבר הראשון, להיזהר בקדושת בית הכנסת. ומי שיודע שהוא ידבר, אסור לו לבוא לבית הכנסת. לא יתפלל, יתפלל בבית. עד כדי כך, כך כתבו הפוסקים.
לכן גם מביאים כל מיני שתייה חריפה, ושותים בבית הכנסת. והרבנים, אני מדבר עם רבנים, אז הוא אומר, הם לא ישמעו לי. אבל זה אתה אחראי על זה, אחילה. בראשו ניגו, אשר נשיא חטא לאשמתם. שהעם חוטא, זה אבון על הנשיא, על הראש, על הנשיא. השם מרחם, זה לא פשוט. היום להיות רב זה כאב ראש, לא פשוט. הוא לוקח עליו את הכתפיים. בגמרא אומרת, כל מי שדבריו נשמעים על בני ביתו, והוא לא מוכיח אותם, כל העוונות שהם עושים זה שלו. אם דבריו נשמעים על בני שכונתו, כל השכונה עושים עוונות, אפילו בבית, בחדרי חדרים, זה עליו. אם נשמעים דבריו בכל העולם, כך אומרת הגמרא, אז כל העולם שעושה עוונות זה על צווארו שלו. ראינו בגמרא, פירתו של רבי אלעזר, מי זה היה שמה? רבי אלעזר עליו השלום. אתה יוצאת בשבת עם מטלטלת. אז אמרו, מה, פרחת? לא, תנא ששכנתו הייתה. ופי שלא מחבה נקראת על שמו. תראו מה זה, כמה צריך אדם זהירות, כמה צריך להיזהר, לא לדבר, לא לשתות, לא לאכול. בזמנו הרבנים הגדולים, היה בנתיבות רבי רפאל חדר סורן, שמעתם עליו. רבי רפאל חדר היה איש קדוש, תמיד חכם, הוציא פסק עם כל הרבנים שאסור להביא לבית הכנסת משקאות חריפים. היום יש בצערנו, אני לא אומר לכם, רק אתם, אם תשמעו, תדעו להוכיח שיש מקומות שיש שם מביאים בשבת, זה נהיה כבר מגפה. בשבת מביאים בקריאת התורה או לפני כן, יש כאלה כבר מתחילים מישמח משה. שאלתי אחד, מה אתה עושה? הייתי באיזה ברית, באיזה מקום. אמר לי, לא, אני קורא לי משה, ישמח משה. אתה יודע, ישמח משה, מה אתה תחיל קום? משה רבנו שאתה שחר? שאתה זה? אז הוא רוצה, מתחיל, איך שהחזן גמר קדושה, והוא הולך למטבח, יש שם המטבח, ואת הכנסת היום לא הולך בלי מטבח. יש שם חמינדוס, ובורקס, וכל מיני מעדנים, והם בקיאים גם בסוגי השיבס שיש שם, וואו. זה כזה, זה של חברה כזאת, ושל חברה שמצילנו. ואז זהו. אז לכן, רבותיי, אנא, זה הדבר הראשון שאנחנו צריכים להיזהר. ועוד יש, בלי סוף, מנהגים, עניינים שאדם צריך לשים לב עליהם, לפקוח עיניו, לשמור את העיניים. לשמור את העיניים זה לא רק לא לראות פריצות, רבותיי. אנשים חושבים שזה העיקר. לא, חבר שלך מוציא את הארנק, סופר את הכסף, אל תסתכל. אסור להסתכל. גמרא אומרת, אסור לו לאדם שיעבוד על שדה חברו בשעה שעומדת בקמותיה. הרי אז היה להם לכל אחד שדות. והיה זורע, אחד זורע חיטים, השני זורע שעורים, הוא זורע אפונה, כל אחד היה זורע איזה משהו. אז הוא הולך לראות מה יש לחבר שלו. גורם לו עין הרע. שנאמר יצב אדוני איתך את הברכה באשמך בדבר הסמוי מן העין. אז אסור לאדם להסתכל. אחר כל, תארו לכם דבר כזה, או להבדיל יש, אסור להסתכל בפני אדם רשע. וזה לא איזה חומרה. תראו מה כתוב בגמרא, זה גמרא מפורשת. ויהי כי זקן יצחק, ותכהנה עיניו מראות. יצחק אבינו, קדוש שבקדושים היה. למה היה? לא ראה שהיה זקן. ולא כמה זקן, היה בגיל 100 כבר. בגיל 100, הוא חי 180. אז בחצי ימיו כבר, בגיל 90, 100, העיניים שלו כבר לא ראו. גשנה ואמו שלך בני, אתה זה בני, עשיו אם לא. היה, לא היה רואה, היה צריך למשש. מה קרה? ישיבה הגמרא ואומרת, לפי מי היה משרת של יצחק? עשיו. אז עשיו היה משרת אותו, והגמרא אומרת שהיה לובש בגדי שבת, עשיו היה לו בגדי שבת, תבינו מה זה.
שומר שבת יענו, ששחקה, ראש שחקני הכדורגל, והיה שומר שבת. אז הוא היה לובש בגדי שבת, משרת את אביו, ואביו היה רואה אותו. בגלל זה איבד את מאור עיניו. אנחנו היום באבונות הרבים, יש לנו שטרות בכיס. אתה יודע מי מצויר שם, מי תמונה של מי זה, בר מינן. מה אלה אנשים קדושים, אלה שמרו מצוות, למדו תורה. היו נשאו נשים יהודיות. זה די לא מבין. די לא מבין. אדם ייקח שטר, יהפוך אותו. מה נעשה? אפילו הסתכלות, הגמרא אומרת, כתוב בפסוק, שאת פני רשע לא טוב. היום בעוונות הרבים הולכים לממשלה וכדומה, ומדינה, ועוד, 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 השם ישמור. זה שורס את העיניים, ואחר כך פוגם בעיניים למעלה. תארו לכם, כתוב בהלכה, הרב מעבר יבוק מביא, שלא עלינו, לא עליכם, לא עלינו. שמביאים את הנפטר לקבורה, להיזהר שם, שגוי לא יעמוד שם ויראה את המת. ובפרט ברגע שמורידים אותו לקבר, שלא יהיה שם גוי. כך כותב הרב מעבר יבוק מפני, שהנפטר הזה כעת הולך לראות את פני השם, והוא מקבל אור עליון מלמעלה, וכשהגוי הזה מסתכל, המבט של הגוי שם מפריע לנפטר שלא יכול לקבל את האור שלו למעלה. אז תארו לכם רבותיי, מזה וכיוצא, כמה דברים של ראייה שאנחנו צריכים להיזהר בהם. אפילו לראות אדם מחלל שבת, בשעת חילול שבת, לא להסתכל לו בפנים, להוריד את המבט, לשמור על העיניים. הרי אפילו הרמב"ן כותב, בגרת הרמב"ן, אנחנו קוראים אותה. ואל תסתכל בפני אדם בדברך עמו. הוא אומר לבן שלו, כשאתה מדבר עם מישהו, אל תסתכל לו בתוך העיניים, זה לא כבוד. זה לא נעים. אלא, אז צריך האדם לשמור את עצמו. אחר כך שמיעה. לא לשמוע דברים בטלים. לא לשמוע לשון הרע. לא לשמוע רכילויות. זה בשובבים אנחנו צריכים לתקן. זה כמו אלף תעניות. הגאון מווילנה כותב, שאדם ששומר את הפה שלו בא לדבר איזה דבר גנאי על מישהו, ועוצר, זה כמו שהתענית עכשיו אלף תעניות. וכן על זה הדרך. בלי סוף מה שיש ברבותינו, זכרונם לברכה, יש מעשה נורא בגמרא מובא. שפעם אחת איזה יהודי היה במצב לא טוב, מצב הכלכלי שלו לא היה טוב, לא ידע מה לעשות. אז אמר לאשתו, שמעתי מהרב שאמר, משנה מקום, משנה מזל. אני, יש לי איזה חבר שאמר לי, יש בחוץ לארץ, אני אלך אקנה שם סחורה, ואני אמכור במקומות אחרים, אני ארוויח, עושה קצת כסף, משך 3-4-5 שנים מקסימום, ואני אחזור, אני רוצה שתרשי לי. מי יפרנס אותי? אני סידרתי שאח שלך, הוא אמר, הוא מוכן לפרנס ולטפל בכל, ואני אחזור, אני אשלם הכל. והוא היה אדם נאמן, שלחה אותו, אמרה לו בסדר, נסע. והמסכן הזה התגלגל והיה אוסף כסף וחוסך, ועובד, עובד קשה בהתחלה, ואחר כך עבד יותר קל, ואחר כך השם עיר לו פנים. ועשה עסקים, עשה עוד הרבה סחורות, ושולח לאשתו בינתיים כסף, גם מתנות בדרך, דרך השליחים. והנה, ביום האחרון שהוא החליט לחזור אחרי 5 שנים, אמר, מה אני אעשה עם האישה המסכנה הזאת, הצדקת, חיכתה לי 5 שנים, גידלה את הילדים לבד, ואני הייתי פה לבד, אני צריך לפייס אותה. הלך לחנות הכי מפוארת של תכשיטים. ונכנס לבעל החנות, אמר לו, תראה אדוני, אתה יהודי כמוני, שמעתי עליך שאתה נאמן,
תמצא לי איזה תכשיט יפה, טוב, עם אבן יקרה, ואני רוצה להביא לאשתי מתנה. מחר לו טבעת, הייתה שמה טבעת מיוחדת במינה, עם אבן שאין כמוה בכל המדינה. אמר לו, זה אבן כזאת וכזאת, תיקח אותה, אל תשלם לי עכשיו, תיקח אותה למומחה ותשאל אותו מה האבן הזאת, מה המצב שלה, כי צריך לראות עין של אדם שבקי ויודע. לקח אותה, אמר לו, זה, איך אומרת הגמרא, מרגניתא דלית בת ימי, זה מרגלית שאי אפשר לשער כמה היא עולה, כל מחיר שתגיד זה שווה. קנה אותה, דרש מן משה, זה שילם, ולקח את זה, שם את זה על ליבו, שם את זה בכיסו בתוכה, בתוך הכיס של החולצה, בפנים, בפנים, קשר אותה, חיבר אותה, בזה שלא יתפסו אותו. בקיצור, הגיע סוף סוף לארץ, ובא, ואשתו שמחה, שמחה גדולה, לפני כן הודיע לה שהוא מגיע, הכינה סעודה גדולה, ומפוארת, באו אחים, קרובים, משפחה, לראות אותו. הלך, הוציא מיד את המטבעת, אמרתי, דעו, האישה הזאת צדקת, כמה תרחה בשבילי, כמה עשתה בשבילי, כמה נתנה לי, בזכותה הגעתי למען שהגעתי. והנה אני לאותו קרא, זה קצת שאני יכול לעשות. הנה, אני תלך לטבעת הזאת, קחי אותי טבעת. אמר לו, תודה בעלי, בסדר? תשים את זה על השולחן. אסור לי לקחת מהיד ליד, היא לא במצב שמותר לה נגיעה. אומרת הגמרא, שבאותה שעה, בבית דין של מעלה, עמדו לגזור, היה זעם גדול בעולם, והיו צריכים למות כמה אלפי אנשים במגפה. בגלל האישה הזאת שאמרה לו שאני כעת, אני לא יכולה לקחת ביד, תשים את זה על השולחן, מתבטלו כל הגזרות מעל כל האנשים. תארו לכם, לפעמים אדם עושה מעשה אחד טוב, בא לדבר לשון הרע, והם שתק. והעביר את הנושא, לא דיבר רכילות על מישהו, או דברי גנאי. מי יודע כמה צרות ביטל מהעולם ומעל עצמו. הגמרא אומרת יותר מזה, אם אדם יש לו ייסורים, והוא מקבל אותם, ואו מישהו בא וביזה אותו, ועל לא עבר בכפו, הוא לא עשה את זה. הרף יגידף אותו וישמיץ אותו, ביזה אותו ברבים, ילבין את פניו, הוא לא ענה, והיה לו לענות ולא ענה. חלפו שיטין תכלה. אם 60 גזרות רעות היו נגזרו עליו, באותו רגע שהוא שתק, התבטלו. תארו לכם מה אדם יכול להרוויח פה בעולם הזה, עם כל איזו מידה טובה, או איזו הנהגה טובה, או איזו מעשה טוב, או אפילו להימנע ממעשה רע. זוכה להגיע למדרגות עצומות, עצומות. לכן אנחנו צריכים לדעת, לכבד גם את הספרים, ספרי קודש תמיד, שיהיו נקיים, ולא לשים את היד עליהם, יש על זה הלכות, כמה הלכות. ספר תורה, צריך לעמוד בשעה שהוא עובר. לכן, למה שמים לו רימונים? שיצלצלו, שנשמע. פעם היה החכם בשי, שהיה החכם בשי, אז היה אז כבוד. היה לפני החכם בשי, זוכר בתור ילד, עוד לפני שהיה לפני מרן חכם עובדיה, היה רב יצחק ניסים. היה הולך לפניו כווס. אתה יודע מה זה כווס? כמו איזה שוטר, איזה מלווה. אבל היה הולך לפניו עם כובע מתחייה ועם חליפה מדהים, והיה לו ביד את העמוד הזה, כבד מאוד היה. והיה טק, מכה על הרצפה, כל הרצפה רועדת, אפילו קומה א', אפילו קומת קרקע. והיה מכה, אז היו שומעים למה, כדי שישמעו ויעמדו לפניו. כי בהלכה המובה, נשיא בית דין או נשיא הסנהדרין שנכנס, כל העם עומדים על הרגליים ולא יושבים עד שהוא יושב. הבית דין הזה פחות, יש דיין עוד יותר פחות, חכם עוד, כל אחד יש לו את המעלה שלו ואת המנהג שלו. אז יש 400 רק אתה עומד, יש אתה עומד רק כשאתה רואה אותו, יש, וכן, אז זה הדרך.
אז כמה אדם צריך להיזהר בכבוד הספרים, ספרי קודש, שיזהר בהם בקדושתם, מובא בכמה מקומות, מובא שהיה על כמה אנשים, היה בספר חסידים, מביא לדוגמה, אני אביא לכם, ספר חסידים כותב שמעשה היה, שפעם אחת היה איזה צדיק וחסיד, זה היה לפני קרוב לאלף שנים. ספר החסידים היה לפני 900 שנה, רבי יהודה החסיד. היה בגרמניה. אז בגרמניה המרשעת היה שם, באו גויים לבית הקברות. פתחו קבר של צדיק והוציאו אותו וזרקו אותו ברצפה וביזו אותו. ראו את זה, למחרת נודע בעיר, מיד כל אנשי העיר באו, בחו והתפללו וקברו אותו וביקשו מחילה וגזרו יום תענית. גזרו יום תענית, על מה עשה השם ככה? צדיק קדוש כזה, זה כמו ספר תורה מהלך, ספר תורה בעצמו, כמו שאנחנו עומדים בפני ספר תורה. בא אליהם בחלום, כותב ספר חסידים, ואמר להם, אל תצטערו, זה קרה בגלל שהוא לפעמים היה, לא היה נזהר בקדושת הספרי הקודש שהיה נוגע בהם. והיו לפעמים נקראים או מתבלים, והוא לא היה מטפל בהם. לא קורך אותם ולא מטפל בהם, הוא נותן אותם לקריכה. אז תארו לכם על דבר כזה נפרעו ממנו אחרי כמה שנים. אז מה נענה ומה נאמר אנחנו היום? כמה אדם צריך להיזהר, קדושת הספרים, שיהיה להם מקום יפה. הרב ראשית חוכמה כותב שידיך מתונפות, אל תיגע בספר. נגיד אדם יצא משירותים, אפילו שהוא רחץ ידיים בשירותים עם סבון ועם כל החומרים הכי דיאטטיים, אני יודע איך קוראים דיאטטיים או קוראים להם שהם סטרילים וכדומה, שמנקים את הידיים. לא שטפת ידיים בחוץ, אתה צריך בחוץ, מחוץ לבית לשירותים. אל תיגע בספרי קודש. אל תיגע בציצית ובתפילין, תור רבי חיים פלאצ'י עליו השלום, זכותו תגן עלינו ועליכם. היה לפני למעלה מ-150 שנה, יותר אפילו, 200 שנה כבר, באזמיר שבטורקיה. בחיים פלאצ'י היה רב של כל המדינה, ולא רק המדינה, בכל המדינות שטורקיה שלטה, כולל כאן בארץ. וכל שאר הארצות, רק תסיים את ארוחת ערב, תודיע לי. בכל הארצות, היה ממונה על כולם. והוא, היה לו שמשים מטעם הממשלה, שני שוטרים גויים שמשמשים אותו. והיו מטפלים בכל העניינים שלו. בכל זאת, הוא היה נזהר, תלית ותפילין, הוא בעצמו היה נושא אותם ולא המשרת. למה? לחבב את המצווה. וכן ארבעת המינים, לולב ואתרוג, בעצמו היה אוחז. אז מי שמכבד את המצוות, בשמיים יכבדו אותו. מכפר לו את העוונות. צריך להיזהר. צריך שאדם יכבד את השבת, כמה שבת צריכה להיות יקרה. זה אחד התיקונים של ימי השובבים. שבת קודש, שיהיה לו בגדים מיוחדים לשבת, מעיל מיוחד לשבת, חולצה של שבת אם יכול גם כן, זה עוד יותר טוב, וכן זה הדרך, מכנסיים לכבוד שבת, מנעלים, יש רוב פוסקים כתבו שלא חייב, נעליים זה לא הקפידו, אבל שאר הבגדים שיהיה לאדם בגדי שבת. הביאו ראיה מרות, מה כתוב אצל רות? נעמי אומרת לה, ורחצת ושחת ושם צמלותייך עלייך. נעמי אומרת לרות שהיא תבוא לסעודה אצל בועז, הוא הדוד. אז היא ורחצת ושחת ושם צמלותייך עלייך. בשביל מה היא אומרת לה שם צמלותייך עלייך? בטח שהיא תלבש צמלה. מה, יעלה על הדעת שהיא תבוא בלי חלילה? אלא הגמרא אומרת שהיא אמרה לה תלבשי בגדי שבת. אז מכאן למדנו שלשבת יש בגד מיוחד. מי שמכבד את השבת, השמה בעולם האמת יש לו גם כן כבוד.
וכן אז זה הדרך צדקה, כמה מעלה צדקה חשובה, שאדם ייתן צדקה, אבל למי? השאלה למי? לא לאלה שבאים בכלל בבוקר מבחוץ ועושים צדוק לצדוק וכולי, אני יודע מה, עסקה למיטווס. לא על זה מדובר. מדובר שאתה כל עיר, כל מושב, כל יישוב צריך לדעת מי האיש, מי, אם יש שם אדם, בעל, משפחה, מצב כלכלי לא טוב, יש לו חובות, יש לו זה, צריך לדעת. ואז לחקור ולתמוך בו. והוא ירא שמיים, והוא שומר מצוות. הילדים שלו לומדים תורה, והזקת בו. יש לו מצווה גדולה. אחר כך הילדים האלה יגדלו, יהיו תלמידי חכמים, זה שלך. נקרא שאתה הולדת אותם. וזה מכפר את כל העוונות. אומר הזוהר הקדוש. ועל כולם רבותיי ללמוד תורה. הזוהר הקדוש בפרשת שלח לך, כותב, רבי שמעון בר יוחאי בעצמו, בדף קוף נון תת, זה לך עוד סיגריות קנט, אסור לעשן. כן. אז קנט, דף קנט, שם כותב רבי שמעון, כל מן דהשתדל באורייתא, מי שמשתדל ללמוד תורה, זאת אומרת קשה לו. הוא אמר לי אחד פעם בשיעור, הרב, אני קורע את העיניים כדי לשבת ללמוד. אמרתי, אני מקנא בך. תן לי להיות שכן שלך בעולם הבא. זה מי שקשה לו. הוא עולה מדרגות, הוא עייף, הוא חולה, הוא סובל ייסורים. יש לו צרות בבית, צרות מכל מיני מקומות. והוא בא ללמוד תורה, לשיעור תורה. זה כזה ראה וקדש. זה אומר רבי שמעון בר יוחאי, אדם כזה שמוסר נפשו בשביל ללמוד תורה, מכפר לו קודשה בריחו על כל חובוי. הקדוש ברוך הוא מוחל לו את כל העוונות. שהוא גיליון חלק למעלה. תראו לכם איזה מדרגה שאדם עובד את השם. ומה? וצריך ללמוד תורה לשמה. אני לא לומד תורה בשביל שכר. לא. לא בשביל שיהיה לי חלק לעולם הבא. אבל בשביל מה כן? אני לומד תורה, איך אנחנו אומרים בלשם ייחוד? לעשות נחת רוח ליוצרנו ולעשות רצון בוראנו. הקדוש ברוך הוא ציווה אותנו. לא ימו ספר התורה הזה מפיך והגית בו יומם ולילה. אני לומד תורה בשביל לעשות לו נחת רוח. הוא ברא אותי, הוא שומר עליי, הוא מגדל אותי. וכל רגע אתה נושם, כל הנשמה, כבר אומר כל נשימה ונשימה, תשאלו את הרופאים של ריאות, מה הוא יגיד לך? אתה חייב לנשום כל רגע, אם אדם לא נושם, אמרנו. אז הוא חי לשנייה אחת, ועוד פעם חי לשנייה, דנים אותו כל רגע, מה זה רגע? לא דקה. רגע זה כממרה, כמו שאמרת, רגע, שנייה, חלקיק שנייה. אז דנים אותו כל רגע, כן לתת לו את החיים או לא לתת לו את החיים? אתה רואה שפתאום בן אדם לא עלינו, לא עלינו, קיבל דום לב. מה קרה? באותה שעה היה עליו כתרוג, והגיע הזמן שלו. צריך להיזהר. אז אתה צריך להודות לשם. במה אתה מודה לשם? בלימוד תורה. אנחנו לא אומרים, כי הם חיים ואורך ימים, בהם נהגה יומם ולילה, באהבת חלת אסור ממנו לעולמים. אנחנו מודים לשם, ועל ידי זה לומדים תורה. מכבדים את לומדי התורה, מכבדים תלמידי חכמים. זו מעלה גדולה. מי שמכבד תלמיד חכם, אז הוא זוכר גם כן שישמעו דבריו כתלמיד חכם. הוא גופי הגמרא אומרת, אבי צורבא מרבב הנביא. לא ברכי, הוא לא במדרגה של תלמיד חכם, אז הוא ישמעו דבריו כמו תלמיד חכם. אז כמה חשוב האדם שישקיע בלימוד תורה. ויזהר מביטול תורה אפילו רגע, אפילו רגע. אני כמה מדבר עם האברכים שבאים ללמוד. אברכים יקרים, זכיתם להיות בני תורה, אתם שמשים של הקדוש ברוך הוא, אתם השוטרים שלו, אתם בנים שלו ממש, וכל בנייך לימודי השם, ורב שלום בנייך. אז תבואו, מהר תפתחו את הגמרא ותשבו תלמדו. היה עליו השלום,
חברו של הבן איש חי, היה מקובל גדול, הגאון רבי שמעון אגסי. מתו לו לעלינו שני ילדים, צעירים, אחד מהם בערב החתונה. וקיבל הכל באהבה. היה איש קדוש מאוד. והוא היה בבגדד, היה מלמד תורה בישיבה. שם, אחר כך הוא פתח ישיבה עוד עצמאית, באופן פרטי, והיה לוקח את כל הבחורים שנושרים, או ראה מישהו מסתובב ברחוב בלי מלאכה, לוקח אותו, מחבק אותו, מביא אותו אליו הביתה, מאכיל אותו, משקה אותו, קונה לו וכו', והיה מביא אותו לישיבה. ועשה קבוצה של בחורים, זה 30 בחורים, אסף כאלה, ולימד אותם מקצוע. פעם אנשים היו אוהבים לעבוד, היום יש כאלה קצת פחות. אתם לא, אתם ברוך השם, אני רואה ברוך השם, אתם אוהבים. זה גדול אדם שנהנה מגיע כפיו, כתוב, הגמרא אומר, יגיע כפיך כי תאכל, אשריך וטוב לך. ואילו בירא שמיים נאמר, אשרי איש יראה את השם, רק אשרי. אבל הוא אמר טוב לך. ויגיע כפיך כי תאכל, אשריך וטוב לך. אז הוא היה לימד אותם יגיע כפיים. אחד לימד אותו נגרות, אחד לימד אותו נפחות, היה מלכות שהיו מצויות אז. ואחרי זה היה בא, אבל הוא היה יקם מסודר. היו אומרים שאנשי בגדד הם היקים של המזרח התיכון. אז היה בא לישיבה, מסדר את הכיסא שלו ככה שיהיה מישר, והשולחן יהיה מסודר, ומנקה אותו, לוקח את הגמרא, שם אותה, אחר כך מסדר את הקריות. יושבים אז על קריות, יושב כמה שעות, אז לא מתעייף. אז יושב עם רגליים למעלה, מקביע את הרגליים, ויושב, סדר את המקום, ואז היה לוקח איזה חצי דקה כל בוקר, רק לסידור השטח. והנה, בוקר אחד הגיע, איכשהו הגיע, אז התלמידים מחכים, יודעים שיקח להם זמן עד שהם יכינו את הגמרות. פתאום הרב התיישב, והתחיל ללמוד את הגמרה. ולימד אותם, למדו. גמרו, שאלו את הרב, הרב, מה קרה היום שהרב איך שבא ישב? אמרתי, דו, באו אליי בחלום בשמיים וצעקו עליי. אמרו לי, שמעון, מי זכה שקוראים לו בשמו, בשמיים. שמעון, אתה יודע כשאתה בא בבוקר לשיעור, לתת שיעור, כל המלאכים למעלה מחכים לך. והקדוש ברוך הוא בעצמו אומר להם, תסתכלו על הבן שלי שיושב ללמד תורה לשם שמיים. וכולם מחכים. ואתה בינתיים, הם רואים אותך שם מסדר את השולחן, מסדר את הספרים ככה, ואת הכיסא ואת המושב ואת המרבד. הוא היה יקב, ואת הקפל, את המעיל, ומתיישב, ואז פותח לגמרא, סוף סוף התחלת. מה מחכים? אז הוא אמר, מה ככה בשמיים מחכים לי? אז אני מתחיל מיד. אז ככה אדם צריך לדעת שהוא לומד תורה, הוא הולך לשיעור תורה, אל תדבר עם אף אחד. לאיפה אתה הולך? מה אכפת לך לאיפה אני הולך? גם תיזהר, אל תוציא מהפה, אני הולך ללמוד, למה אחר כך זה נדר. או איפה אתה הולך? הולך לבית הכנסת, ואחר כך הוא לא הלך לבית הכנסת, הולך למקום אחר. והוא מסופר על האבן העזרה עליו השלום, הרבה זמן לא סיפר לכם סיפור. האבן העזרה עליו השלום, פעם אחת היה הולך בדרך. והנה, המלך עבר. אמר לעגלון, למפקד של העגלות שם. עצור, יש פה חכם יהודי. אני רוצה לשמוע ממנו דבר חוכמה. פתח את החלון, והמלך שואל אותו, הוא מכיר, זה המלך. אדוני הרב, איפה, לאן אתה הולך? אמר לו, אני לא יודע. אתה לא יודע, איפה אתה הולך? לא יודע. אמר מהר המשטרה, תיקחו אותו, שימו אותו בכלא. לקחו אותו מסכן, קשרו לו את הידיים, את הרגליים, שמו אותו בעגלה, והעגלה אחרת מלווה את המלך, שמו אותו בכלא. אחרי כמה שעות, אמר, תביא אותו לכאן. הביא אותו, אמר לו בעינה, אתה חכם יהודי, אתה חכם, איש אמת. אני שאלתי אותך איפה אתה הולך. למה לא אמרת לי, אתה לא יודע? אמר, הנה, אני לא יודע. אני, אם היית שואל אותי לאן אתה חושב ללכת,
אז הייתי אומר לך אני חושב ללכת, כמו שיש היום הרבה אנשים, הוא הולך לעבודה, אבל הוא לא עובד. אז הוא אמר לו, אני, אתה שאלת אותי לאיפה אתה הולך, עובדה לא ידעתי, אני חשבתי ללכת לישיב, לבית הכנסת, והנה הביאו אותו חוסה שלום חוץ מכן בבית הכלא. אז אתה רואה שאני צודק. המלך בואי נעש, זה חכם, זה איש אמת. לכן אדם תמיד ניזהר להגיד דברים, דברי אמת, דברים מדויקים. להגיד דברים מדויקים. ואז הכל ילך למשרים. וזהר מאוד. לפעמים אדם, למשל, ההורים שלו, אבא אומר לו, תראה, יש לי איזה בעיה עם הבנק, אולי אתה יכול ללכת, לסדר את זה, אתה יכול ללכת? הוא אומר לו, כן, אבא, אני הולך. מתי אתה הולך? עכשיו אבא רוצה מהר. הוא אומר, היום, היום, אבא, אל תדאג. הוא לא הלך היום. אמרת את זה? נדר. למה? כי זה מצוות כיבוד אב ואם. קיבלת עליך לקיים מצווה ולא ביצעת. זה נדר. תגיד לו, אבא, בלי נדר היום אני הולך. או תגיד בשקט, בלי נדר, שהוא לא ישמע ויתרגז. אבל תיזהר. כל דבר מצווה, אדם צריך להיזהר. תראו מה אנחנו אומרים בכאן נדרי, לא סתם. תקנו לנו בליל כיפור להגיד כאן נדרי, הדבר הראשון. כי זה הדבר הכי גרוע. שאדם מוציא מפיו הבטחות ולא מקיים. יש כמה. אני ראיתי פעם אחד. אמר לאיזה פועל שלו, זה בחור יקר וככה וככה וככה. חתונה עליי! כל ההוצאות של חתונה עליי, אני יוציא עליך. תגיד, בלי נדר. ברגע שהוא אמר לו חתונה עליי, זה נהיה נדר. תחייב. אפילו שלא נשבע. כי זה דבר מצווה. כמרה אומרת, האומר מחר אקום מאשקים ואלמד פרק זה, נדר גדול נדר ללשם אלוהי ישראל. חמור מאוד. אז מה יעשה? יגיד מחר, ודוד המלך, כמרה אומרת, אף פעם לא אמר אני הולך לבית הכנסת. תראו בשתהילים מה הוא אומר, חישבתי דרכי ואשיב הרגליי לעדותיך. מה הפירוש? אמרו לדוד, דוד איפה אתה הולך? אומר אני רוצה לטייל. והוא הולך לבית המדרש. היה הולך, למה? כדי שיצר הרע לא יבוא. למה? רק יגיד, אני הולך לטייל, אבוא יצר הרע, יפריע לו. אז הוא אמר, חישבתי דרכי. בתחילה אני אמרתי, כאילו אני יוצא לטייל, שיצר הרע יעזוב אותי ויהיה מבסוט. ואחר כך אשיב הרגליי על עדותיך. איפה? בית הכנסת, בית המדרש. וכן, אז זה הדרך. יזהר, לא יעשה דבר שיש בו. יש אותו הדבר רבנו עליו השלום, רבי אליעזר פאפו, בעל ספר פלא יועץ. היה גאון גדול בדורו, אני תרשו לי לשבת קצת. היה גאון גדול בדורו, וכתב כמה וכמה ספרים, מעלה מ-30 ספר. חסיד קדוש היה, רבי אליעזר פאפו. הוא עליו השלום, כותב, שבא אליו איזה עשיר אחד. אמר לו, הרב, מה אני עושה? אני יושב בחנות, לפעמים שעתיים, אף קליינט לא נכנס. אף אדם לא בא לקנות. מה אני עושה? שאל אותו הרב, מה אתה עושה אז כשלא באים הקליינטים? אמר לו, אני קורא בגזטה. שועד הגזטה, תערף, עיתון. היום יש במקלדת, הוא מתקתק שם, גולש. אמר לו, זהו, היצר הרע הוא מייבש את החנות, אף אחד לא נכנס. למה אתה קורא גזטה? הוא מבסוט שאתה קורא גזטה. למה? יש שם רק לשון הרע. זה דיבר על זה, וזה ביזה את זה, וזה קידת ההוא. תפתח את הרדיו, מה אתה שומע? רק שם שמו. זה מלכלך על זה, זה מלכלך. זה קורא לזה ממשלת זדום, זה קורא ממשלת הרשע, זה קורא לזה, זה טוטום, ופאום, וכו'. אמר לו, אז מה אני אעשה, הרב? תן לי סגולה. אמר, סגולה? תיקח ספר תהילים, תתחיל לקרוא.
ותראה, יזרמו בשורות הקליינטים. אבל לא בסדר, אני אנסה. מחורת, הביא איתו ספר תהילים, וישב על השולחן, פתחי לקרוא, עוד לא פתח, פתחי, אשרי תמימי דרך, הולכים בתורת ומאין שרשי של אותם, סליחה אדוני, כמה זה עולה? מה באת פה לקרוא תהילים? אתה צריך למכור לי. אני זה, באתי לקנות. אשתי שלחה אותי, אני צריך זה. ולא גמר, בא להמשיך, עוד אחד קונה, עוד קונה ועוד קונה. הלך בערב, אמר לרב, מה קורה פה? אמר לזה יצר הרע, לא יכול לסבול שאתה קורא תהילים. אז הוא שולח לך, הם מפריעים לך. אז תחליט. אמר בסדר, אני אעשה חצי יום, אני אעבוד בחנות, זה מספיק לי. אם זה ככה, מספיק לי. אז זה האדם ילמד, תמיד, כל דבר שבקדושה, יש הפרעות. שים לב, לפעמים אתה בא להתפלל מנחה. אז יש כאלה מחכים לרגע האחרון. הוא יבוא באשרי יושבי ביתך. והוא יבוא באמצע העמידה. או יש כאלה שהוא באופן קבוע, בדיוק אחרי התפילה של מנחה, פתאום אתה שומע השם, שפתי תפתח, הופיע גיתי לתך, הוא עושה קדושה. טיפש. מה אתה חושב שזה, אתה הרווחת תפילה בציבור? זה לא נקרא תפילה בציבור. זה נקרא רק שהרווחת קדושה. אבל אתה התפללת יחיד. ויש כאלה, תראו, מי שעושה את זה, זה כרוני, קבוע כל יום. אני מכיר, כשהייתי ילד, היה אחד בבית הכנסת שלנו, ככה היה עושה. כל יום. קבוע. וכן בערב שבת, אותו דבר. שים לב, הוא מגיע כעת, נגיד, השקיעה בסביבות 5, אז הוא מגיע 5-5, 10-5 מקסימום. אז תגיד, טוב, זה ימי חורף. מה קורה בקיץ? קיץ גם כן, הוא 7:45, מתי זה השקיעה, משהו כזה, 7:50, הוא מגיע 7:30. איפה השעתיים האלה הלכו? הלכו, היצר הרע לקח אותם. אז לכן אדם צריך להיות זריז, לעשות מצוות בזריזות. להיות ראשון, מהעשרה הראשונים, אתם יודעים שיש מצווה של 10 הראשונים. כמה הזוהר כתב על זה, והגמרא גם אומרת. לעולם ישכין אדם לבית הכנסת כדי שיזכה ויהיה מעשרה ראשונים. מעלה גדולה. שעשרה, למה? מפני שנוטל שכר, אפילו 100 באו אחריו, הוא נוטל שכר כנגד כולם. אז תאר לך, אם בית הכנסת שיש שם 1,000 איש, ואתה באת מעשרה ראשונים, יש לך שכר של 1,000 איש. אותו הדבר כתוב בפוסקים על שיעור תורה. הוא בא ראשון לשיעור, או מהעשרה ראשונים לשיעור. ואותו הדבר במנחה, אותו הדבר בערבית. בכל התפילות. להיות מעשרה ראשונים, נקבל עלינו כעת הלילה בלי נדר, להיות, להשתדל להיות מעשרה ראשונים, ואפילו שנהיה ביחד מאה, ניכנס ביחד. אז יהיה לנו זכות, ימחקו לנו האבונות. זה ימי השובבים, רבותיי, שמתם לב? נו, עכשיו אתם רוצים לצום? לא כדאי לצום. הנה, תעשה את מה שדיברנו היום. שמור את העיניים, שמור את הפה, שמור את האוזניים. ונהיה מעשרה ראשונים, נכבד בית הכנסת, לא נאכל בבית הכנסת. לא נעשה דברים שצריך, שהם בשעת הדחק, ונכבד את התורה, נכבד את לומדיה, נכבד את הספרים, ואז ימחלו לנו כל העוונות. ולא, כך כותב הרשש, לא העוונות של שנה זו בלבד, אלא שכל ימי חייו, ולא רק את של כל ימי חייו של עכשיו, אלא כל הגלגולים שעברו, מיום שנברא האדם הראשון ועד עתה. יש בידינו לתקן. ואם נעשה את זה רבותיי, בוודאי שנגאל בקרוב. אנחנו כולנו רוצים גאולה. אנחנו לא יכולים כבר, די, אי אפשר. ממשלה זו, ממשלה זו, די, זה דבר חלס. ואין בית מקדש, ואין משיח, עוד לא בא משיח, ויהודים מתבוללים. אנחנו צריכים לדאוג עליהם, כמה יש יהודים שנושאים גויות, כמה יש יהודיות שהולכות עם גויים. השם ישמור. בלי סוף אנשים שואלים מה אני עושה בשבת, באים הגויים אצלו על השולחן שבת, אוי ואבוי, עושה קידוש. והם אוהבים את זה, אבל הם גויים.
שיתגיירו. ואם יתגיירו, שיהיו יהודים אמיתיים. לא, אנחנו לא רוצים סתם גרים. זה ספחת באור. קשים גרים לישראל, כמרה אומרת, כספחת באור. זה כמו צרעת. למה? כי הם לא שומרים מצוות. אז מה עשינו? לכן, פלל השם. שידריך אותנו בדרך טובה וישרה. שנלך על דרך התורה. ושהבנים ובני הבנים שלנו יהיו עובדי השם באמת. ויהיו לומדים תורה לשמה. ושנזכה לחיים טובים. שימלא השם כל משאלות לבכם לטובה ולברכה. תדעו, אני נכנסתי לפה היום, הייתי חצי חולה, עכשיו אני בריא, נהייתי בריא מכם. זה בזכותכם. יש, רבותיי, את הספרים שזכינו להוציא לאור, גם השנה, אתמול יצא לאור, ספר שער הכוונות של אבא עליו השלום עם ההגהות שלו, זה אדם ייקח את זה אפילו בתור קמיע אצלו בבית. זה כדאי, תקנו את הספרים כדי שנוכל להדפיס עוד. זה ספר חדש שלא ראה אור, היה 48 שנים גנוז. והיום יצא. ספר עם כל ההגהות שלו, עם כל הצילום כתב יד שלו, עם תפילה בסוף, תפילה יפהפייה. תקראו אותה, תלקקו את האצבעות ותהיו מאושרים. עם הצילום כתב יד שלו, איזה כתב יד מסודר, תראו איך היו מסדרים, איך היו כל דבר. לפני 48 שנה הלך. כמו היום, היום היה פטירה, 48 שנים, אז הנה אני באתי פה לבן זכאי, זה סימן שהוא היה זכאי. אז גם אנחנו נהיה זכאים, לא רק בני זכאים, אנחנו נהיה הזכאים, אביהם של הזכאים. אז תזכו לכל מילי דמיטב, אני מברך אתכם מראש, אין לי כוח לברך כל אחד פרטי, אלא אני מברך את כולכם בכללות, שימלא השם יעשות לבכם לטובה. ומי שצריך בנים זכרים, יהיה לו בנים זכרים, זה אשכה ימה. ומי שיש לו בנים יהיו עובדי השם באמת בנפש ולב שלם ונפש חפצה. ושהשם תן לכם פרנסה ושפע. ושתזכו להרבה דברים טובים. מה עוד צריך? חתן, שהבנים יתחתנו. ולא יהיו עצלים. יש שם רווקים, כמה רווקים פה אני רואה. רואים על המצח שלהם שהם רווקים. אז בבקשה, אל תתפנקו, תיקחו. ותתחו נשים ותקימו בתים. וגם הבנות שלא יתפנקו ויארים, צטטר, אתה נראה לי, זה ככה, זה כאילו, בלי כאילו, תתחתני וקדימה. אז רבותיי, הקדוש ברוך הוא מחכה לנו. מתי? כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה. חזקו ואמצו, ותודה רבה, ותזכו לחיים טובים. רבי חנניה.